חבר'ה, אנחנו בצרפת. מה שאתם רואים, גשר הכי גבוה בעולם, ועדוק מאיו. ענק, ענק, אין מילים. מה השאלה שלי? השאלה שלי היא מאוד מאוד פשוטה. תסתכלו טוב, אם למשל מסוק מתחיל לנוע מהקרקע עד הפסגת שייל, עד כאן, עד כאן, הנה, עד כאן, עד כאן, מסוק מתחיל לנוע מהקרקע עד המקום הכי גבוה במהירות 144 קמ"ש, ידוע שהמרחק הזו הוא יעבור תוך 8.1 שניות. שאלה, מה הגובה של הגשר ועדוק מיו? זהו, מהירות 144 קמ"ש, זמן 8.1 שניות. מכאן עד כאן תוך כמה זמן? זה אנחנו יודעים, מהירות אנחנו יודעים, צריך למצוא גובה של מה? של הגשר. בבקשה, אני אבקש לכתוב כל הנתונים ולהתחיל לפתור את הבעיה. זו בעיה לא קשה, אתם יכולים להצליח. בהצלחה.